אחד החזקים. נועם פתחי מסכם את הסטטוסים הכי חזקים של השבוע. היי חתיך. אהלן, מה קורה? מה קורה? תוריד טיפה את המיקרופון. ג'ו, עזבי אותי מהמיקרופון. זהו, עכשיו תשמעו אותך. ככה נוח לי. אוקיי. מה העניינים? מה קורה? מגניב. יופי. יש לנו מלא סטטוסים. מה היה השבוע בסטטוסים? השבוע עידן ניידיץ כתב, מתרגש, מחר יוצא לאור הספר החדש שלי, 10 דרכים לשיפור העברית. ואפלבוים, אסף אפלבוים כתב אחד חזק, אנשים עם אלצהיימר שלא יזרקו בומרנגים. דודי שרון כתב, אני הגבר בבית, ואם אני אומר לך להרים את הרגליים כשאני עובר עם הספונג'ה, אז את תרימי את הרגליים. איזה כלי. ספיר אמר כתבה, שום דבר לא יעליב את השיער שלך כמו המרכך שלך. פגום, יבש, ללא חיוניות, ללא שמחת חיים. כאילו, מה? ששו כתב, החומר הכי... שימי לב, איציק ששו. זה מקסים שהיה שם פה מעליב הכי הרבה את השיער. זה נכון. פגום, יבש, חסר חיוניות, אתה. איציק ששו כתב, החומר... איציק ששו המלך, אתה מתכוון. כן. כותב הכי מצחיק. לא נכון. תעקבו אחרי איציק ששו. הוא אחד החזקים. אחד מהשניים. נו, אתה הכי מצחיק, טוב. ברור. איציק ששו כתב, החומר הכי חזק בטבע בסדר עולה, קבלו. טיטניום, יהלום וחטיף של נייצ'ר ואלי. גדול. מה זה? גדול. דן סגב כתב, איזה בסה זה לחפש חנייה באולימפיאדת הנכים. ואיתן קליף, איתן קליף כתב, אבא שלי סוף סוף התקין וואטסאפ, עכשיו הוא יכול לחפש... רק שנייה. הייתי? אבא שלי סוף סוף התקין וואטסאפ, עכשיו הוא יכול חופשי ובקלות לסמס לי במהלך היום, אם הוא במקרה צריך שאני אתחתן. ראיתי את זה אתמול וצחקתי ממש. אדי גרצמן כתב, ראיתי עכשיו סודני רוכב על אופניים ורודים עם סלסלה קטנה ותיק של אלו קיטי. די, איזה הגזמה, טוב שהוא לא גנב למשה פרץ גם את אשתו. אנחנו אוהבים את משה פרץ. מאוד, אבל אנחנו אוהבים גם את הסטטוס הזה. הוא מעולה. שהוא היה מעולה. אנחנו אוהבים את משה פרץ, אבל הוא מעולה. כן. אבל איזה סטטוס מעולה. טוב, גיא גולד כתב, אני חושב שזה לא חכם לצחוק על סטודנטים, כי ברגע שהם יסיימו את התואר, הם יתנקמו וירקו לכם באוכל שתזמינו. עוקצני. נכון. סאב זירו, תקשיבי, איזה סטטוס צריך להתרכז. תקשיבו כולם. עצרו שנייה את האוטו תקשיבו, סאב זירו כתב, ריכוז הנושאים בסטטוס אחד בפייסבוק הוא מדהים. סבא שלי מת, אבל הזמן מרפא את הכל והאהבה היא נכזבת. שבת שלום יהודים ושיהיה בהצלחה לטהוניה. בסטטוס אחד. עולה. לא כל דבר צריך לקרוא, יש דברים גם שבחר... שיהיה בהצלחה לטהוניה זה מצחיק. כי במילא לא קראת הגמר הזה. אבנר מירב כתב, היום הוא יום החתול העולמי, או כמו ש-64% מאוכלוסיית הרווקות בתל אביב קוראות לו יום המשפחה. גדול. אמיר מויאל כתב, רק שתדעו שקנדי קראש משפר את הזוגיות פלאים. לא דיברנו כבר חודש. זה אמיתי. זה נורא. אני מחקתי את האפליקציה, אתה יודע, עשיתי כזה שהם ירדו, עשיתי איקס, ותוך כדי שזה נמחק אמרתי, אלעדי, אני אוהבת אותך. מחקתי את הקנדי קראש. אני אתמול חשבתי שהאחים המוסלמים זה הקנדי קראש של צבא מצרים. כאילו, פוליטי. פוליטי, עוקצני, נוחשני, נושך, בועט. שחר שלמה כתב, אם לעתים אתם חשים עצב או אכזבה, תדעו שיש אנשים שהתפקיד שלהם זה לערוך את סברי מרנן. זה נכון. זמרי? כן! יותם זמרי. יותם זמרי כתב, גם אם אני אראה לשירן את אותה תמונה 3 פעמים, היא תאהב אחת ואת השתיים האחרות היא תשנא. וואי, אמבולנס. אני לא מרגישה טוב. וזמרי כל פעם מחדש לי את השיעול הזה. תמשיך שנייה, אני אמות פה רגע. מה יהיה איתך, תגידי? להמשיך סטטוסים? טוב. טוב, אילן וייס. אני אצא מפה חולה. אל תדאג, זה רק שחפת. גריפה. אילן וייס כתב, שלא תעיזי להגיד עוד פעם אחת שלדוד משה הייתה פרה. היא הייתה דודה שלך. ששו כתב עוד אחד מצחיק, רוצים? כן. הוא כתב, הרגע הזה שאתה כותב אס-אמס לאשתך, ובטעות שולח את זה לקבוצת וואטסאפ של החבר'ה, ועכשיו הם שינו את השם הקבוצה לאיציק ממוש ששו. ענק.
ענק, זה קורה לי כל כך. פאנצ'ר, יש לנו את זמן או שאנחנו תצעקי עליי עוד מעט כמו משוגעת? יש לך חצי דקה. אה, אוקיי, אז פאנצ'ר 51 כתב, כשאני בוחר לי חצי אבטיח בסופר, אני דופק עליו רק עם 2.5 אצבעות. חזק. זה חשיבה אחרת. זה חשיב מחוץ לקופסה. נכון. את יכולה לשים לי לא שיר, אבל פרסומת? איזה פרסומת? אני רוצה, נכון, יש את כל הפרסומות בקיץ של אוף, אמא, אין לנו מה לעשות בחופש, תקחי אותן. אז אני אוהב את זה בלי הפתיחים האלה, אבל את כיף תירוף בסופרלנד, הולכים והולכים עם חברים. אקסטרים עם חברים, סופרלנד. שחבל על הזמן, אני הולך עכשיו לסופרלנד. לבד. בוא נלך ביחד. אני הולך לבד לסופרלנד עכשיו. למה? כי אני רוצה לראות בבובות ולהביא דובי. מה? אתה מקסים. אני לא יודע לאלתר. פרסומת מצוינת. מעולה. תתתת תירוף, תבואו לסופרלנד.